עברתי למובילאיי בתור סטארט-אפ קטן, ישבנו בווילה ברמות, הייתי עובד ה-20 פחות או יותר, וגדלתי במובילאיי, אני היום מנהל את קבוצת המיפוי והלוקליזציה, ניתן לי ללמוד לספר על זה יותר בהרחבה בהרצאה השנייה. הובלתי במשך 3 שנים את כל מערך הייצור שלנו, כל פרויקטים שהיו מול תעשיית הרכב היו במחלקה שלי. ואנחנו כאן נדבר על המהפכה של בעצם העין. הכנסנו את הבטיחות הזאת עם מערכת התרעה לכל מכונית שלי שאפשר, היום אי אפשר למכור מכוניות בישראל בלי איזושהי מערכת שנותנת התרעה, אז זה גם מובילאיי, אבל יש למישהו תחושה כמה זה מתוך הטוטל ביזנס של מובילאיי? 10%. 2%. אוקיי, מה עוד? מה זה מובילאיי? רכב אוטונומי, נכון. אנחנו מפתחים רכב אוטונומי, יש לנו חזון להגיע לעולם שבו יש אפס תאונות, ובשביל להגיע לזה אנחנו צריכים להגיע לעולם שבו אין נהגים. הנהגים הם חלק אינהרנטי מהבעיה, מהסיבה של בעיה של תאונות, ודרך המכונה לעשות את זה, זה לעשות בעצם רכב שבו זה. אנחנו מסתכלים על הנהג האנושי, והנהג האנושי יש עיניים. זה נהג שיכול לנהוג גם מים אחת, אין שום מבינה שעושה על זה. אנחנו לוקחים ואמרנו בואו נראה את מה רכב צריך בשביל לנהוג, אנחנו יכולים לעשות את זה באמצעות ויז'ן. אם אנחנו יכולים לעשות את זה באמצעות ויז'ן, אפשר להוסיף לזה כל רדאר, כל מצלמה, כל לידר שצריך בתור רילנדנצי, אבל אני לא חייב לסמוך עליהם. ובעצם המערכת שלנו, אנחנו גדלנו כחברת ויז'ן. מה עוד? אז בסופו של דבר אנחנו חברת סיליקון. אנחנו אומנם פאבלס ואנחנו לא מייצרים צ'יפים, אבל חלק ניכר מהבחירה האסטרטגית שלנו והיכולת שלנו להפוך להיות חברה שהיא גדולה כל כך, שאינטל קנתה אותנו, שהמיקום שלנו בכל רכב מובטח, ובגלל זה שאנחנו שמים שם צ'יפ, ואנחנו מוכרים תוכנה עם צ'יפ, והתוכנה והצ'יפ ביחד הם משהו שאפשר למכור לתעשיית הרכב, כי תעשיית הרכב לא הייתה מוכנה לשלם על סופטוור בכלל כשהתחלנו, ואנחנו כחברה כזאת מוכרת צ'יפים שהם המתקדמים ביותר בעינינו, והחזקים ביותר והמותאמים ביותר לראייה ממוחשבת ולפרוססים באופן כללי. חברה נוסדה ב-1999, בת 20 השנה, מעל 1,500 עובדים. כשיצאנו להיות חברה ציבורית היינו באזור 500 עובדים, כשאינטל קנו אותנו היינו באזור 700 עובדים, כבר הכפלנו את הגודל שלנו. אם אני שואל את עצמי מה המסר שאני רוצה שתזכרו בסוף ההרצאה הזאת, זה שני הגרפים האלה. אם לקחנו את מכונית רגילה ושמנו עליה מערכת שעושה עליה דיפארט של וורנינג, התראה לפני סטייה מנתיב, אפשר להוריד 80% מהתאונות שהן תאונות שבהן היו הרוגים, לפי מחקר שקרה בארצות הברית. ואם היינו שמים מערכת שבולמת לפני שהיא מתנגשת במכונית אחרת, אפשר למנוע 50% מהתאונות שהן
קדימה אחורה בין כלי מכוניות. ומה שאנחנו רואים בעצם, מאז שאנחנו התחלנו למכור מערכות, זה בעצם את האפקטיבנס הזה, שהוא התחיל כאפקטיבנס תיאורטי, בא לידי ביטוי במכוניות שאנחנו מוכרים כל יום. אנחנו רואים את ההשפעה על זה הרגולטורים. רגולטורים רואים את התוספת, את הערך הזה, אומרים, זה דבר שכדאי לנו בעצם לתת לו קרדיט, לתת לו העדפה, לחקור, לחוקק אפילו שמכוניות לא יוכלו להימחר בלי הדברים האלה, וכתוצאה מזה בעצם גם יצרנו לעצמנו שוק. הסיפור של מובילאיי הוא לא רק טכנולוגיה, הוא יצירה של שוק שבעצם מזין את עצמו ואפשר לו לעבוד בצורה כזאת, מאוד מאוד טובה. אם מסתכלים על ישראל, בישראל באמת התחלנו וניסינו להיכנס לפעמים בקצב אולי קצת יותר מהר מאשר אם היינו תלויים בתעשיית הרכב הגדולה לישראל. הצלחנו לשכנע את הרגולטור יחסית מאוד מאוד מוקדם שמערכות התראה יכולות להיות דבר מאוד אפקטיבי. ב-2016 נתנו הנחה במס על רכבים שאתה מביא אותם לארץ אם יש בהם מערכת. ב-2018 כבר הגענו לשלב שאי אפשר למכור מערכת בלי, אי אפשר למכור רכב בארץ בלי שיש בו מערכת שנותנת התראה לפני התנגשות ומערכת סטייה לנתיב. אתם רואים אבל בעצם שהנתח שוק של יצרני הרכב הרגילים שמתקינים מערכת שלנו, של מישהו אחר בכניסה למדינה, הלך וגדל עם השנים. שבעצם ב-2018 2% של איזשהו אחת משלושת המערכות. לאורך השנים בעצם יצרנו סטנדרט. הסטנדרט הזה נוצר בעבודה מאוד מאוד קשה, אבל כשנית שמנסים להגיד לך מה קורה כשאתה הולך למכור מכונית, הם בעצם מציגים את סוגי ה-ADAS, Advanced Driving Assistance System, שאפשר לקנות כדי שיש לך באוטו, והם נותנים איזשהו קרדיט ואיזשהו מבחנים סטנדרטיים לכל אחד מהדברים האלה. וכשאני מסתכל על האפליקציות האלה, כל אחד שיש לו כוכב, זה משהו שמערכת של מובילה יכולה להיות משולבת בו. אז Traffic Jam Assist, כמו שעשינו ב-GFL, מ-2013, Highway Autopilot, או פיילוט כמו בטסלה, Adaptive Cruise Control, בלימה לפני התנגשות, התראה לפני התנגשות, התראה לפני, או בלימה לפני התנגשות בהולך רגל, אי סטייה מנתיב, התראה מסטייה מנתיב, או נסיעה במרכז נתיב, באופן קבוע. היום אנחנו מוכרים גם מערכות ששולטות בורות גבוהים נמוכים ומציגות המהירות לנהג, דברים שיותר, חלקם לא מקבלים היום אפילו קרדיט מהמדינה, אבל זה משהו שמאוד valuable בעיני הנהג. עכשיו, ב-2016 או ב-2012, אירו אייקאפ הגדירו, אחרי שהם ראו את המערכות שלנו עם וולבו, שבעצם נכון לתת קרדיט למכוניות על מערכות שבולמות לבד לפני התנגשות עם מכוניות או לפני התנגשות בהולכי רגל. הם הכריזו על זה אז. כמעט כל יצרניות הרכב נכנסו לאיזשהו מחול סחרור של לנסות להשיג את אותן נקודות. ב-2016 כבר נתנו קרדיט גם למערכת שבולמת לפני שהיא מתנגשת בהולכי רגל, זה היה פעם ראשונה. ובעצם ב-2018 אנחנו נמצאים בשלב שבו רכב שנמכר בלי מצלמה לא יכול לקבל 5 כוכבים. בסדר, 5 כוכבים של יורו אלקאפ מגדיר 80% מהמחירות של רכב חדש באירופה. כלומר, ליצרן רכב, אם הוא רוצה להיות מסוגל למכור רכב חדש, הוא חייב להשיג 5 כוכבים, בפרט הוא חייב להתקין מצלמה. זה לא יעזור לו אם עושים רדאר ולידאר, בלי מצלמה הוא לא יכול לקבל 5 כוכבים, ולכן הם הולכים ומוסיפים למערכות האלה. בשנה הזאת כבר יש מערכות שיש דרישה לתגובה לפני התנגשות ברוכב אופניים, התנגשות בהולך רגל בלילה, ועוד מערכות שונות. ואתם רואים פה כמה הכל ממוקצב ומדויק ומגודר ורפטבילי, וחוזרים עליו בצורה מוגדרת היטב כל פעם מחדש. אבל כשהם צריכים להמציא ולבוא לדבר הזה ולהסביר את הצורך, היינו צריכים לחשוב מחוץ לקופסה. אז כמו ישראלים, אמרנו טוב, אם צריך לעשות פעלולים, בואו ניקח פעלולן, ובואו פעלולן מסרטים, וביקשנו ממנו לדמות עבורנו הולך רגל שקופץ בכביש. המטרה הייתה להראות שאפשר להראות מערכת שבאמת ייתן ערך מוסף ותבלום את המכונית לפני התנגשות, כשאותו פעלולן קופץ על הכביש, ב-TTC של שנייה, לפני שהרכב זה, בזמן תגובה שבן אדם נורמלי לא יכול להגיד, קטן מזמן תגובה של בן אדם, ואנחנו מקבלים מערכת שמזהה את אותו הולך רגל, יודעת להגיד שהולך רגל הזה הוא בסכנה ודאית לפגיעה, ובולמת את הרכב לפני הפגיעה בו. זאת אומרת, אנחנו היינו צריכים לבוא ולהראות את זה, ואחרי שהדבר הזה היה קיים,
בערך כל שבוע היה יצרן רכב אחר שנמצא ובא ועושים לו את הדמו הזה מההתחלה ועד הסוף כדי להראות לו שבאמת למה אנחנו מכוונים, מה אנחנו רוצים שיהיה ב-2016. זה קרה ב-2013. היה צריך לבנות ולארגן את זה. אתם רואים פה את המערכת מבפנים, יש לנו מצלמה של מונוכרומטית, עם צ'אנל אחד של אדום, אז רואים את הנקודות, רואים זיהוי של רכבים, זיהוי של הולכי רגל, מרחקים לכל אחד מהם, ובעצם כשאני מזהה, אני נותן את איזושהי אינדיקציה שצריך לבלום, הרכב לא בולם אותו רגע, בזמן עד שהבלם מתחיל, בלימה, ובעצם אנחנו לא פוגעים באותו הולך רגע. כן. מה אחוז הכישלונות? התשובה היא נורא פשוטה. במבחנים הפשוטים, בסדר? המבחן של יורו אפקאפ, זה ברור שאתה צריך לעבור. אתה תתאמן ואתה תעשה מרג'ין כאלה שאתה תוכל לעבור בצורה בדרית. בעולם אמיתי לרכב שהוא אפס, אין שום חובה להיות במצב של 100% של 100% ודאות של זה. לא קיבלנו את הדבר הזה, אני אומרת שיש לו אפס פולסים. עכשיו, כי אני מסתכל על מערכת של אפס פולסים, בסדר, אני יודע להגיד היום שיש לי מעל 20 מיליון מכוניות בכביש, שעושות בלימה של 1G על סמך מצלמה בלבד על הולכי רגל, ואין לי פולס אחד על, תחשב, אפילו זה 50,000 קילומטר, או משהו כזה, תבין כמה מיליארדים של קילומטרים נסעו המכוניות האלה, ואין לי אף פולס. זה היה הטיונינג שאני נלחמתי עליו. כשאני שמתי אותו בצורה מלאה, ואני מאוד מאוד גאה בו, אני יודע כמה אנשים ניצלו, אני יודע כמה ירידה בתאונות אני רואה. אני יודע להגיד שזה לא מושלם. בעולם שבו אני אראה לך תכף את הכיוון מקראת רכב אוטונומי, אנחנו מגיעים שאדם על הרידנטנסי, גם מפה שעוזרת לי, וגם עוד כל מיני דברים שמאפשרים לי להגיע לאפס פולסים. מערכת שחיה על מצלמה אחת והיא קוסט סנסיטיב, ואני צריך לכוון אותה לטיונים אחר לגמרי. אבל אפס פולסים זה אומר יותר ניסים. אחוז ממה? ההסתברות לתאונה, בסדר? ההסתברות לתאונה עם הרוגים היא מאוד מאוד נמוכה בעולם המבטאים. כשמתחילים עם זה נהג נורמלי, כן, לא עושה תאונה. הנסועה שיש במדינת ישראל לתאונה היא סדר גודל של 3 מיליון שעות, נכון? לפני שיש פעם. לא נראה לי איך לקמת ממך כמה מיסים יש, אלא להגיד מה רמת הדטקשן שלי, זה גבוהה מאוד. לראות שאלה באותו נושא, עד עם החזון, אפס תאונות, אז באותה יד שאמרת אותו, דחת אותו ואמרת שאתה תכנת עליהם שזה אפס מיסים. נכון. שזה לא כל החזון. לא, זה חלוקים לחזון. אני צריך מערכת אפס פולסים. אני צריך לקדם את השלב שלי. אם אני כיסה מערכת שהיה לה הרבה פולסים, בסדר? הייתה בולמת כשלא היה צריך, הייתי יוצר תאונות, היה אפס אקספטנס למערכת שלי, זורקים אותי מכל המדרגות ולא הייתי יכול להמשיך הלאה. אני צריך להראות בגישה שלה, ואנחנו רואים true value סטטיסטי, בסדר? במערכות ריינס. אני מביא אותם לאט לאט. לרמה של פרפקשן, אני עושה את זה על ידי זה שיש לי סנסורים יותר טובים, יש לי יותר כוח קומפיוטיישן, אני מתפתח לאורך השנים, אני לאט לאט מוריד את אחוז המיסים שלי גם במונופיימר הבסיסית, ובמקביל לזה אני לוקח את האקסטרים של האקסטרים, עם רידנדנסי וכו', לרכבי AV, והמטרה שלי שה-AV ייתן כמה שיותר טכנולוגיות ל-AV, אז לאט לאט, כדי להגיע לאפס מיסים גם במיסים. זה ברור לי שזה לא היום, ברור לי שזה לוקח זמן. מה הזמן זה השלב שהורים, עד השלב שיצור העניין, לא כל הבימה הוא בבקשה. עכשיו המערכת של הכי, כמו שלה היא כמערכת, בדורות הרלוונטיים, אנחנו בפחות מ-110 מילי מסוגלים לתת לך התחלה של זה. זאת אומרת, הראייה והעיבוד וה... הראייה והעיבוד עם יותר מתמונה אחת, בשביל שאני אוכל לדעת שיש לי משהו שהוא קונסיסטנטי ואני שווה לי מהעניין. מה הבנצ'מרק של בן אדם? זמן תגובה של בן אדם הוא באזור שנייה, בין שנייה וחצי ל-07, תלוי אם אתה טייס מיומן או... זה לא זמן קומפיוט, זה זמן תגובה. זמן קומפיוט אני לא יודע. תגובה היא באמת בלימה? לפעמים יש מקרים שאתה נוסע ונהג אנושי, כדי למנוע תאונה,
הוא ייקח שמאל על השוליים לדוגמה, ימין על השוליים. אז הוא גם נמנע תאונה, הוא גם נמנע קנסור מאחורה. אז יש לך גם פיצ'רים כאלה? יש גם פיצ'רים כאלה שהם מגודר ועושים אותם. השאלה הגדולה זה כדי... אתה צריך לעשות שני דברים. אחד זה תאונה תאונה, זה דבר שאני לא צריך לגרום תאונה במקביל. ברגע שאתה רוצה לעשות סוויפל, אתה צריך לדעת יותר טוב מסביבך מה קורה. ולכן עושים שני דברים. דבר ראשון, מכניסים את הנהג ללופ. הרבה לפני התאונה אני יכול לתת לו התראה שתחזיר אותו ללופ ותנסה שהוא יגיב ויפתור את התאונה. אבל הזמן גבוה שלו איתי, אמרנו. נכון, אני יכול לתת לו התראה 2.5 שניות לפני התאונה, לא צריך לחכות לשנייה לפני התאונה. לא במקרה של הדמו ש... במקרה של הדמו, אני צריך להגיב. עכשיו, שם לעשות סוויפל לא באמת עוזר לך. אנחנו עושים גם וגם. עוד שאלה? יש להם מערכות שעושות את הסוויפל. יש. גם לנו. יחסית. איך מתמודדים עם שאלות אתיות? שנייה. לא רוצה לשאול. שאלות אתיות, כן. איך מתמודדים אדם, ומהלכה של הבנקים אין פתרון, ומישהו צריך לשלם מחיר. בוא נשתה את זה לסוף ההרצאה. אין לדבר. מה זה סביבו? יש לי תשובה. מה זה? סביבו זה... תנועה, שיפט של הזזה של ההפנייה של ה... לסתות השאלה שלו. טוב. הגענו לשלב של להיות מערכת מדחת שבקושי אפשר לדבר עליה ולחשוב עליה, הפכנו להיות חלק מאיך שמוכרים מכונות או מה שעושים בסרטים. בעצם הטכנולוגיה שלנו הפכה גם הדבר שלא מוכר מכונות. יש לך פחות מכונית, יש לך פחות או יותר את אותו מנוע. טוב, בוא ניתן לבן אדם ריגס, בוא ניתן לו ACC יותר, בוא ניתן לו... בלי מה לפני התנגשות, בואו ניתן לו אורות גבוהים שהוא באמת יעזבו לו בשקרה שלו. שדברים בתעשיית הרכב לוקחים המון זמן, המון זמן. הכי הרבה שיכולתם לחשוב עליו, ועוד יותר. לסטארט-אפ זה הדבר הכי לא סביר בעולם לעשות. כשהקימו את מובילאיי ב-99, לחשוב שהיא הולכת להיות חברה לא רווחית במשך 14 שנה, או 16 שנה, 15 שנה, זה unheard of. מי היה מוכן להשקיע כסף בשלב הזה? מובילאיי בין 99 ל-2004 הייתה צריכה לעשות הרבה מאוד החלטות. מה היא רוצה לעשות? למה היא רוצה לעשות את זה? איך היא רוצה לעשות את זה? והבעיה או ההחלטה הכי גדולה שהיא עשתה בשלב ההוא היה ללכת ולייצר צ'יפ. להגיד שאנחנו לא נמכור תוכנה שתהיה על צ'יפ קיים ובואו נעשה מערכת של סטייה מנתיב וזיהוי מכוניות, שזו הפעילות הראשונה שיוצאת, אלא לממש צ'יפ שלנו שעליו נוכל לתת את האפליקציות שלנו. היו כמה סיבות. הדבר הראשון זה שלא היה צ'יפ מספיק חזק בשביל להריץ עליו את מה שאנחנו רצינו. הסיבה השנייה זה שבאמת היה מאוד מאוד קשה להגיע למצב שחברות רכב יהיו מוכנות לשלם על תוכנה. הבקשה שלהם הייתה, אנחנו נשלם לכם NRE בהתחלה, על האנג'ינירינג שלכם, נשלם ככה וככה דולרים על ה-1,000 מערכות הראשונות, ואחרי זה ירד לשני סנט. בסדר? ובשני סנט למערכת אתה לא יכול לעשות כלום, בטח לא חברת סטארט-אפ שהמשקיעים שלה מתקבלים עוד כסף. ב-2007 הוצאנו את המערכת הראשונה עם וולבו, שהייתה מערכת שבולמת על מכוניות. אנחנו הוספנו את הגילוי של מכוניות סטיישנרי, שהרדאר היה לו מאוד קשה איתם, הוא לא יודע להבחין בין מכוניות סטיישנרי לאובייקטים סתם על הכביש, אובייקטים שעומדים ליד הכביש, תמרורים וכו'. נתנו בעצם את היכולת להבחין בין פולס לטרו עבור הרדאר, ועזרנו לו בשלב הזה, אם באיזושהי רמה מערכת שנותנת עזרה, ונתנו גם מערכת סטייה מנתיב, מערכת הראשונה של וולבו. ב-2008 לקחנו טייפ-1 והצלחנו לממש עליו שלוש טכנולוגיות במקביל, גם סטייה מנתיב, גם זיהוי שלטים וגם שליטה באורות גבוהים נמוכים עם BMW. זה נתן בעצם כניסה לאיזשהו נישה של מסיב, כי זה נתן true value לנהג ולא היה סיבה רגולטורית לאנשים לדחוף את המערכות האלה. ב-2010 כבר הגיע הצ'יפ השני שלנו, של ה-2. בדרך כלל אנחנו עוברים גם פרוסס, שני פרוססים, שני דורות בין צ'יפ לצ'יפ, אז עברנו 180 ננומטר ו-90 ננומטר. קיבלנו צ'יפ שהוא חזק בערך בין P6 ל-P8, ובעצם מימשנו פעם ראשונה זיהוי הולכי רגל ובלימה לפני התנגשות בהולך רגל.
המערכות הראשונות היו עם רדאר, אבל במקביל נתנו פעם ראשונה את המערכת שעושה התראה על סמך מצלמה בלבד. בעצם שברנו איזושהי תקרת זכוכית, לא עוד מערכות שקיימות רק שנותנות דברים מאוד מאוד מינוריים, כמו שהדברים ב-2008, המערכת הראשונה שנותנת התראה לנהג. הדבר הזה היה מאוד מאוד חשוב, כי בעצם בזה שהצגנו את זה נוצר שוק רגולטורי ראשון. ניצה אמרו, אנחנו ניתן טיקים בבוקס, איזשהו סימן שאתה קונה את הרכב ויש עליו מדבקה, על המדבקה הזאת כתוב מה הפיצ'רים של הרכב בארצות הברית. אחד מהדברים היה FCW ו-DW, ברגע שהיה את הדבר הזה, פתאום אפשר היה למכור, או היה ווליום בערך פקטור 10 ביחס למה שהיה לפני זה, היה מנהל זה המערכת. ב-2013 עברנו ממצב של שליטה אינטרמיטנט, לעשות התראה מדי פעם, למצב שאנחנו עושים שליטה מלאה כל הזמן. אדפטיב קרוז קונטרול אומר שהרכב נוסע ושולט במהירות, אתה שולט במהירות כל הזמן. ואם יש לך פולס או יש לך מיס, הנהג מרגיש או שאתה בולם לו, או שאתה מאיץ לכיוון במטר שלא קיים, זה אומר שאתה עברת למערכת שמותר לה לטעות, ורוב הפעמים כשאתה טועה הנהג לא רואה, כל טעות שלך הנהג רואה באופן רציף. פתאום הוא צריך לבדוק את זה ברמה אחרת, אבל צריך להיות ברמת בטיחות או ביטחון הרבה הרבה יותר גבוהה. ובמקביל עשינו דבר קיצוני אחר, שלתת המערכת הראשונה שבולמת לפני שהיא מתנגשת בהולכי רגל, אמנם לא בלימה מלאה, אבל עדיין בלימה שנהג מרגיש אותה היא לא נעימה, זה אומר שמותר לעשות קצת יותר פולטים, אבל עדיין לא ברמה הזה. גם למערכת הזאת שנתראו בה סדר גודל של מיליון מערכות, היה לנו סדר גודל של פחות מניקה כולה של איבנטים שהם צריכים להסתכל עליהם, לנתח אותם ולתקן אותם בפרסות הגודל. ב-2014 מוביל הפכה לחברה רווחית, אמרנו 15 שנה פחות או יותר, והגיע ל-IPO, זה היה ה-IPO הגדול ביותר של חברה ישראלית, גייסנו מעל מיליארד דולר, ה-IPO נגמר באזור שווי של 4 מיליארד דולר, ומהר מאוד קפצנו באזור 10 מיליארד דולר, והיינו חברות גדולות במשק. בעקבות ה-IPO, קצת שופט. וב-2015 הוצאנו את הצ'יפ השלישי שלנו, IP3, 40 ננומטר. עברנו למצלמות של 1.3 מגפיקסל, בעצם הכפלנו את הרזולוציה. והוצאנו מערכות ראשונות שבולמות בלימה מלאה לפמח מצלמה בלבד. משהו אומר שלא צריך לשים רדאר באוטו, חתכת את העלות חצי פחות או יותר, ובעצם הגענו לשלב שבו אנחנו צריכים להבטיח מערכת שהיא לא עושה טעויות לעולם, כולל לעשות דברים מגורים כמו AC. מי יודע פה מה זה AC? עם טסלה עבדנו מה זה? AC זה תקן שמגדיר בטיחות לחומרה, מגדיר איך צ'יפ אמור לדעת שהוא מזדקן ולא להתקשר בגלל ההזדקנות שלו, ובגלל שהוא היה תקן טוב, אז אמרו טוב, אז נחיל אותו גם על כל שאר הדברים, גם על תוכנה וגם על מערכות, ואז צריך להגיע למצב שנגיד דיסקלי בודד לא יכול לגרום למצב שהמערכת תגנום לך בגלל דיסקלי בודד. אבל זה רעיון שהוא טבעי והגיוני, ואתה ואני מסוגלים להסכים עליו, אבל אז עשו ממנו בצורה גרמנית ומסודרת מערכת חוקים שצריך התמחות באיך לעבור בזה. זה חלק מהמערכת של... זה חלק מה-A-Space? פוך. זה הפוך? AC דורש A-Space. איפל קנתה אותנו ב-2017, השקיעה במובילאיי 15 מיליארד דולר, ובעצם השאירה את מובילאיי כחברה. מובילאיי היא חברה שעדיין מתנהגת במובילאיי, בפרסמה של מובילאיי. היא לא באמת חלק, היא חלק מאינטל, אבל היא מתנהלת כגוף עצמאי. קיבלנו כתוצאה מרכישה של אינטל המון המון גישה לתוך אינטל, יש לנו אנשים של אינטל שיוכלו לעבוד בשבילנו, ואפשרנו לגדול בצורה מאוד מאוד מהירה ואונליין, ואפשר לנו לעשות דברים שלפני זה רק חלמנו עליהם. ב-2018 הוצאנו את הצ'יפ הראשון של IQ4, שמטפל לא במצלמה אחת, אלא בשלוש מצלמות בייצור סדרתי. אחת הבחירות הראשונות של מובילאיי הייתה ללכת ולמקם את עצמה בתור טיר-טור. לא לעבוד ישירות מול יצרני הרכב ולהיות מי שצריך לספק מערכות משלמות ומבדות בכל פס ייצור שיש להם בעולם, just in time ומס פרודקשן, ולהיות מסוגלים אחרי זה לתמוך בחלקים וחלקים ואחריות למשך עשרות שנים, אלא להיות חברה פאבלס, לייצר צ'יפים
למכור את אותם צ'יפים ורפרנס דיזיין לטיר 1 לחברות שעובדות מול תעשיית הרכב, ובעצם להגיע ליצרני הרכב, שלכל יצרן רכב יש את הטיר 1 האחד או השניים שהוא אוהב לעבוד איתו. אם אתה תעבוד רק עם טיר 1 אחד, אתה בעצם מחוסן לתמיכה חלק מתעשיית הרכב, ובחרנו פה לעבוד בצורה שאנחנו גם עובדים עם הרבה מאוד טיר 1, גם מאפשרים יחסית בקלות לטיר 1 חדשים להיכנס, עם תנאים שנדבר עליהם אחר כך, וככה להשיג יכולת להיכנס לכל התעשייה. אם חושבים על חברות כמו ולאו, ולאו פעם פיתחו מערכת ויז'ן משלהם, הם הסתכלו על העולם, אמרו, אנחנו צריכים לעבור לדור הבא, אנחנו צריכים להשקיע המון, יהיה לנו לקוח או שניים שיבואו לטכנולוגיה שלנו, אם אנחנו נעבור לעבוד עם מובילאיי, אנחנו יכולים לעבוד עם הרבה יותר לקוחות, עם השקעה הרבה יותר קטנה מישראל, לצד שלנו, עם ריסק יותר קטן, זה יותר מולטי ביזנס, מולטי מיליון דולר ביזנס, ולכן הם העדיפו לעבור מלהיות טיר 1 שפיתח ויז'ן לבד, וטיר 1 שעובד ועושה אינטגרציה של מובילאיי. והם עכשיו יצאו לייצור סדרתי כבר עם רנו, והם בדרך לצאת מפולס פאז. אז איך הם מייצרים דיפרנציאציה בינם לבין עצמם, הטיר 1ים? א', בגיל הם מייצרים דיפרנציאציה בינם לבין עצמם. איך? Quality of service, עלות של החברה הכוללת, איך הם מצליחים לעשות את הפוקוס למצלמה בצורה יותר יעילה, הם יושבים בפוטפרינט עולמי או לא, הם עובדים ביורו או בדולר, כל אחד בנושא שלו, יש להם קשרים, ובעיקר הם עושים בפרד של תעשיות אחרות שלהם. זאת אומרת, אני אתן לך הנחה בברקסים, כמו אחרי שתקנה את המצלמות. ברור. הם יכולים לשנות גם את האלגוריתמים, או שזה לא מתאפשר, זאת אומרת, הכל בסיליקון. סיליקון, לא. יש סיליקון, יש פלאש, הפלאש, אנחנו נותנים אקסקיוטיבל שלנו, הוא שונה. גם שתי מערכות. משהו שהוא... קאסטם מייד, לאותו לקוח. ולצורך העניין, חברת הביטוח, זה ביטוח של נהג של מובילאיי, אם אני מבינה. זו שאלה של הביטוח. יכול להיות. אתה תגיד את המשפט האחד לפני המסות. המערכת היא קסטומבילית ברמת טיר 1? אמרת, אנחנו כל לקוח מקבל קסטומיזציה שלו. לקוח מבחינתי, כשאתה אומר זה טיר 1, בעלי או... לקוח מבחינתי זה פרויקט. פרויקט זה רכב, גולף. מאזדה 3. אתה לא מוכר למאזדה, אתה אמרת, אני מוכר לטיר 1. נכון. הוא מייצר את ה-ECU עבור גולף. יכול לסכם לגולף את מודל 7, נניח. אוקיי. ועכשיו, החבילה שאתה נותן לו תהיה שונה למשל אם תמכור פרויקט מקביל ליצרן אחר שמוכר עבור פורד פוקוס? כן. זה רמת... מה, סליחה? כן. הוא יכול להיות לך לחלוטין מצב תפיסה בשני רכבים שיש בהם אייפים מאותו דור, עם אותו מסט אפילו של עם אותה אקסקיוטיבל, אבל אתה תרגיש חוויה אחרת לגמרי. אתה תקבל HMI אחר, תזמונים אחרים, הטיונינג של הבלימה יהיה שונה, הכל יכול להרגיש אחרת לגמרי. אוקיי. אחד הדברים המגניבים זה האוקיסטיק. בעצם עברנו ממכירה, אנחנו גדלים בסדר גודל של 40-50% כל שנה במכירות. נכנסת לרכב, הרכב הזה ממשיך למכור 3 שנים, 5 שנים, 7 שנים, כל יום שהוא די מובטח. זה נותן לנו אפשרות גם לעשות, להיות מאוד פרדקטביליים. ב-2016 אמרנו שב-2019 נמכור באזור מיליארד. אם מסתכלים על מובילאיי היום, מובילאיי היום מסתכלת על 3 פילרים שיקדמו אותנו לרכב אוטונומי. דבר ראשון זה סנסינג, להיות מסוגל לחוש מסביב לרכב בצורה מלאה באיכות של בן אדם, לא רק מצלמה קדמית, אלא בכל הכיוונים שהם. בעולם הזה אנחנו עברנו מהסתכלות רק על מצלמות, אלא גם לשאר הסנסורים. באותה מידה מסתכלים גם על רדאר ועל לידאר, כי אנחנו נותנים פתרון סנסינג עליו. חצי שני זה מפה, רן, רודבוק. אני מאמין שרכב בשביל לנסוע צריך להיות במצב שיש לו גם פרייבור לכביש, הוא לא צריך לעשות את הכל בסנסינג פעם ראשונה, זה מאפשר לעשות את הסנסינג הרבה הרבה יותר יעיל, זה מאפשר לדעת מה קורה מעבר לאופק, מעבר לקצה הטווח של הסנסורים, ומאפשר להפוך בעיות מאוד מאוד קשות, כשאתה מתקרב נגיד לרמזור, לדעת איזה רמזור רלוונטי, זה אחרי בעיה מאוד מאוד קלה, מישהו כבר גילה את זה אחרי שהוא עבר לצומת. ואני יכול לקבל את זה ממפה, אנחנו רוצים שהמפה הזאת תהיה כאן בכל מקום בעולם, צריך לעשות אותה בסקייל, אז זה מה שעשינו, ואני אהיה טכנולוגי שזה מה שעושה. והבעיה השלישית היא בעיה של רובוט שחי בין אנשים. אנחנו רוצים לבנות מערכות שיחיו עכשיו. אנחנו לא מחכים שיחליפו את כל המכוניות למכונות אוטונומיות, אנחנו לא מחכים שיהיו אך ורק רובוטים שהם כולם מצייתים לכל חוקי התנועה והם פרדקטביליים, אז אנחנו צריכים לפתח driving policy שמסוגל לנסוע בין אנשים, וזה בעצם
אז קצת תחושה לגבי סנסינג, זה הסתכלות על גילוי תלת-ממדי של מכוניות, אני רוצה לדעת לאן כל מכונית פונה ואיך היא מסתכלת, אז אני מצייר bounding box שמציין את כל הכיוונים ובעצם אומר למוסד ממני או אליי, ויצא גילים לשמאל וכו'. אני מגלה אופנועים ואופניים, ואני מציין פה גם גילוי של voltage וגלים יותר את כל מיני אובייקטים שיכולים להיות על הכביש, שוב ברמת ראייה שהיא מקבילה לרמת ראייה האנושית. אני אפשר לשאול, כן. כל מה שראינו, כל הזיהויים, זה רשת, רשת נוירונים אחת, מצאת אותה, או שיש פה מערכות מקבילות? מה שראינו קודם זה מערכות מקבילות, אבל אנחנו מתקדמים לקראת רשת חפיסה. איפה אתם מתארדים? זאת אומרת, גם הרדאר וגם המצלמה נותנים באותו, באותו מפה בסוף? אני אעשה שלוש מערכות. מפה אחת, ואנחנו שואפים לטרור רידנדנסי. זאת אומרת שהרדאר לא יודע מה המצלמה ראתה, המצלמה לא יודעת מה הרדאר עשה, כל אחד מהם מסוגל לנהוג איתו independently בצורה מלאה וטובה, ואז בסוף אתה עושה פיוז'ן בין שתי מערכות שהן לא תלויות אחת לשנייה, ואז אתה באמת מקבל את הכי טוב שאתה יכול לקבל, ולא את הסכום של כל הטובות שלך. אתה אומר לשלחה שאתה עושה את הקוד, אז מה זה הקוד? את מה שהוא שאל שראינו קודם, יהיה רשת אחת. זאת אומרת, גם את הסנסינג, את כל הסיגנטציות, הסיגנטציות. תלוי מה אתה קורא לו רשת אחת. כן. כן, זו שאלה טובה. אבל נוציא ככה מצגות קודמות דווקא שאתם שוברים את הבעיה לכמה... היו כאלה חברות סיליקון ואלי שניסו לעשות עוד בלאק בוקס ואתם... יש כל מיני דברים שאנחנו עושים, יש... כאילו זו שאלה, זה דיון שעתיים בנפרד, אני לא רוצה לפרד. כמה מסובך זה לעשות אינטגרציה לסנסור חדש לגמרי למערכת? סנסור חדש מצלימה אחרת? V2X או משהו בסגנון הזה. בסנסור פיוז'ה של מגורית. לא מאוד. בעיקר בגלל העובדה שאני מתחיל מ-True Redundancy, אני מתחיל ממערכת שעובדת לחלוטין, אני חושב לקצה עובד על סמך ויז'ן, ואז אני מוסיף משהו שאני צריך אינטגרציה שהיא יחסית פשוטה. אני גם לא תלוי בו. מה הגודל של המערכת האלה? אני אשאיר את זה ללמוד. אז זה רן, ובעצם ניתן, יש לכם הוצאה מלאה רן, אז אני מדלג על זה. ככה נראה רכב אוטונומי בימינו במוביליה, בצד ימין אתם רואים מפה, על המפה הזאת מוטלים כל הגילויים שקרו מ-12 מצלמות מסודדות, ושאתם רואים שלוש נבחרות בערכן. המפה גם מוטלת על, על כל אחת מהמצלמות, אז אתם רואים איפה סימני הנתיב בסגול, הרודג' בצהוב, והרכב בעצם עושה negotiation עם אנשים, צריך להבין איך הוא נוסע מסביב לאותה מכונית תקועה, ועם הבן אדם שעומד שם, ואיך הוא לוקח זכות קדימה מהרכב שלפניו, ועובר ומשתלב בתנועה בצורה שהיא סימלס. זו דוגמה לנסיעה שאנחנו עושים בירושלים, בבגין. זו דוגמה לנסיעה קצת יותר אורבנית, שקורית פה ממש מחוץ למשרדים שלנו. שי שלו שוורץ, ואמרת שעשוע באוטו. ובעצם אתם רואים גם את הסנסינג למטה, וגם את הפרספשן ומה הפוליסי רואה למעלה במפה. ובעצם כל האינפורמציה שפוליסי צריך נמצא בתמונה הזאת כדי להחליט איך הרכב צריך לנסוע, לאן, למה ומה הוא עושה. כן. דעת תראה בבנה הקודמת שהרכב נוסע כמו רכב לימלמד כזה, כמו רכב איטי כזה שמקבל רכב, נורא בזהירות, והשמעיץ, והשהו... זו סיטואציה מאוד מאוד לא טריוויאלית, וכאלה שהרכב נוסע הוא עושה בצורה הרבה יותר זורקת. עשינו גם את המבחן של יש לנו צילומים מדרון, נתנו לאנשים לזהות איפה הרכב שלנו ואיפה לא, הם לא צריכים לזהות. אז קצת על מובילאיי ותעשיית הרכב, חלק מהדברים לא דיברתי, אבל המודל העיקרי היה לעבוד בתור טיר 2, זה אפשר לנו לעבוד מול כל התעשייה, זה היה ממש ממש קריטי, זה פתח לנו הרבה יותר שוט מאשר כל אופציה אחרת. כדי לעבוד בצורה כזאת שזה יעבוד באמת בצורה טובה לכולם, בנינו מצב שבו בכל RFQ, בכל בקשה של quotation של OEM, אנחנו עובדים equal terms לכל ה-Tier 1, גם אם ה-Tier 1 ישן שלי, גם אם ה-Tier 1 חדש, מקבלים ממני את אותו מחיר. ובעצם אני הופך את הבעיה שלהם לריב בינם לבין עצמם ולא על חשבוני. בדרך כלל היה המצב שאנחנו מתחרים עם אפטי ובנדו ומגנה מול בוש, אז בהתחלה אנחנו משאירים את המחיר שלנו קבוע, הם רצים ונלחמים, בסוף יש דאון סלקט לבוש ואנחנו, ואז יש בסוף ניסיון לעשות קונברג' כדי לזכות בביזנס. בכל הביזנס שזכינו, תמיד זכינו על סמך פוסט, אף פעם לא נתנו לנו הנחה על זה שאנחנו הכי טובים, למרות שלפעמים היינו הרבה הרבה יותר טובים מאשר הקודמים,
אתה לא יכול לקבל עוד כסף, ב-90 לכל סנט, ותעשיית רכב בצורה מאוד מאוד קוראת. אחת הבעיות שהיו פה זה שחלק מהטיר 1 אתה צריך להתייחס אליהם גם בתור מתחרה אפשרי, כי הם לפעמים רוצים גם לעבוד ולנסות לקבל בגלל הביזנס טוב, וזה דילמות לא פשוטות, איך אנחנו מצד אחד לא מלמדים אותם את כל הדרך שאנחנו עובדים, לא נותנים להם לעבוד ולוויליו, מצד שני ממשיכים לעבוד איתם כי לא באמת זה. היו מקומות שהיו מאוד קשוחים והצלחנו לעבוד עם טיר 1 בגלל זה שהם רצו או בחרו להתחרות. אם זה רק בזה שהמחיר יפה בא איזה יצרן סיני וחותך את המחיר ל-90% למוצר מאוד נחות ובשביל נצח. בעולם שבו המערכות שלנו שולטות ברכב ובולמות בו, והרפיוטיישן של יצרן הרכב נמצא על הליין, הנטייה שלהם לקחת יצרן סיני שזה, זה לא מכיר, זה גם קרדביליות ו... כן, אבל קרדביליות אנחנו... תשמע, קשה להגיד, יש את המשפט שאומר, אף פעם לא פיתרו מישהו בגלל שהוא בחר בבוש. בסדר? ואני עדיין הייתי צריך לזכות מול בוש. אין ברירה. רוב הפעילות לקחו המון זמן להכניס LDW למכוניות, להכניס FCA-B, לקח כמעט 5 שנים. זה הרבה מאוד זמן, זה הרבה מאוד עבודה, ואתה עובד במקביל מול יצרניות שונות בשלבים שונים. יש אלה שכבר מכניסות את הפרודקשן כל שנה, ויש אלה שרק עכשיו התחלת לדבר איתם על הפרויקט הבא של בעוד 5 שנים בשביל להכניס אותה טכנולוגיה. פרויקטים לוקחים 2-3 שנים בקלות, זאת אומרת מהיום שהם חותמים, יש 3 שנים עד שאתה מתחיל למכור. זה המון המון זמן שאתה צריך לחיות על אין כסף ולהשקיע המון עבודה לפני שמתחיל למכור מכוניות. אבל מצד שני, ברגע שפרויקט נמכר, נקנה, יש לנו 5-7 שנים של הכנסות, אנחנו בפורקאסט מאוד מאוד ארוך. כמה כסף למכור ומתי. לקח לנו 14 שנים לברייק איבן, זה המון המון זמן. תחשבו על המשקיעים, כמה זמן לקח להם עד שהם ברור כסף. כשאני מנסה לראות מה בעצם מזיז את השוק, איך הגענו למצב שאנחנו מצליחים כמו שאנחנו מצליחים, למה זה בעצם מצב? הדבר ראשון היה אינוביישן. באנו עם מוצר שלא היה, ובאנו עם רעיונות, ובאנו עם כאלה יכולות שלפני זה היו עניוניות. זה מאוד מאוד עזר בשביל לפתוח בלכתות אצל וולבו, אצל BMW, אצל אאודי, דברים שהם רצו להיות פרסט ואירלי אדאפטרס. שיחקנו, היה לנו המון המון הצלחה עם רגולטורים. ברגע שהרגולטור נתן אינסנטיב ליצרן מכוניות לשים את המערכת, אותו יצרן מכוניות לא קנה רק את הדגם הבסיסי, הוא רצה לקבל גם דיפרשיאשן והוסיף עוד קצת, ונתנו לו בבנדל אחד את המערכת שנותנת גם את מה שחייבים וגם עוד קצת, גם אם זה נתן עוד כסף. אתה לא חייב להיות מובך קוד סנסיטי, לא זה נתן עוד ואלי, עוד פיצ'רים שהוא יכול למכור תמורת כסף, ואז הוא מכסה את ההוצאות שלו. בסדר, את ההייבים לוגים אפשר למכור ב-$100 על מצלמה שמלא הוא חייב להתקין בשביל ילדים תרבים. בעולם שהגענו לגילוי הלכי רגל ובלימה עליהם, היה לנו פתאום יתרון יחסי משמעותי, רדאר לא עשה את זה בצורה נייטיב, מצלמות אחרות זה בעיה מאוד מאוד קשה עליהם, זה אפשר לנו להגדיל את השוק בצורה משמעותית. וזה שבעצם חייבו מצלמה בכל אוטו, זה גם מאוד מאוד תורם לעלייה מאוד גדולה במקום הלדות. מה חייבים מצלמה? מצלמה. ספציפית או פונקציה? מצלמה. אתה צריך לזהות שלטים, לעשות זיהוי נתיבים, ובלי שני אלה בצורה מלאה, אתה לא מסוגל גם חמישה. אז אתה חושב לפונקציה, לא? אם מחר, לא יודע, אתה יכול לעשות את זה עם... כן, אבל אין היום... צמאות על הגג, אז... סבב. כן, אז עד כדי ציפורים קטנות על הגב, מצלמה, בסדר? ואחרון, תחרות. יש תחרות, תמיד הייתה תחרות. יש יצרני רכב שלא עובדים כאן, גם טויוטה וגם מרצדס עדיין. תחרות הייתה טובה, היא גם מקדמת, אתה לא נשאר בסטגנציה, אנחנו אוהבים אותה ואוהבים אותה מאוד. והיא גם מאפשרת לך לגבות מחיר, אם אין לך תחרות, תמיד אומרים שאתה יקר מדי. אתה אומר לי שאני קומפטטיבי לבוש, זה תחרות, צריך לתת פה. וזה מאוד מאוד עזר להגיע לעולם שאנחנו עובדים. מי המתחרה המרכזי חוץ מקבוצות פיתוח פנימיות? יש ברנדים? אתה רואה כמתחרה מרכזי? תלוי במה. במפות? לא. ב-AV? ב-ADAS? ב-ADAS, בוא נגיד שזה... ב-ADAS רוב התחרות היא באה מעולם של רדארים ומצלמות פשוטות. אבל אין מישהו היום שמתחרה מרכזי שמסוגל לתת אותו פתרון על המצלמה. מה היה קיצ'ינג טסט, אה?
לא רחוק. תראה משחק של אפסל, זאת אומרת, הוא רואה טסלה, שהוא רואה הוכיחה שאפשר, בשוק נישה שלה, אפשר למכור תוכנה, פיצ'רים ועוד כסף. יצרני רכב היום מתחילים לחשוב על עדכון over the air עכשיו. וזה מדברים על רכבים של עוד 5 שנים, ורכבים שעושים משמעותיים. קשה, הם לא חושבים כמו חברת סטארט-אפ, הם לא חושבים כמו סלולר מניפייצ'ר. הם לא חושבים כמו תוכנה בכלל, רובם. העולם של ייצור ומאס פרודקשן, בעולם שבו כל יצרן רכב לא מוכן לקבל בעצם את מה שהיה לפניו, דורש את האינוביישן שלו שייכנס לפנים, וכל יצרן רכב פתאום אומר שהוא מוכר בעוד שוק חדש, וצריך לתמוך בסין, ובברזיל, ובמקסיקו, ובזה. לא הצלחנו אף פעם לפתח, הפיתוח לא נגמר. הפרויקט הראשון שלי בוולבו, מנהל את הפרויקט שמה, בדלפאי, הייתה לפני זה מנהלת של פס ייצור של סוללות לרכבים. היא לא האמינה שאנחנו עדיין עושים ריסרצ' 4 חודשים לפני פרודקשן. שדברים שלא כל הבעיות פתורות, אבל זה מה שהיה צריך לעשות. יש המון המון יצרני רכב שקיבלו, שנהנו מהעובדה שמישהו יכול להתפתח בשבילהם. זה מאוד נפוץ להגיד את הפרטים כמו ש... היום אנחנו בעולם נפלא שבו כמעט כל מערכת שאנחנו מוכרים היא סטנדרט פיט. מובטח לי שכל רכב יוצא מהפס ייצור, בא עם חגורת בטיחות ועם מצלמה שלי, בעבר היינו אופשן, ואופשן אתה חותם על אופשן, אתה יכול למכור 10,000 רכבים בשנה ומיליון רכבים בשנה. אתה לא יודע לאיזה מספר אתה תקבל, זה הרבה הרבה יותר קשה ברמה מימונית, זה הרבה יותר קשה ברמת להיות מסוגל לעשות תחזית. זה מכריח אותך לקחת NRE ויש לו הרבה יותר משמעויות לעומת מה שאתה יכול לעשות אחר כך, שאתה מגלגל וולים עם הרבה יותר גדולים. היה שלבים שזה היה איפשהו באמצע, זו הייתה אופציה, אבל היא הייתה אופציה שאתה הייתה מודע לגימור מסוים של רכב, ואז קיבלת בכל סיביק שיצא, יצאה מחלימה שלך שהיא הייתה מעצה מסוים, זה המודע. דורון אמר שאנחנו אולי היינו, אנחנו עדיין חברה זה, אבל הרבה מאוד שנים הרגשנו הסטארט-אפ הקדן מהמזרח התיכון, זה שבקושי קשה להגיד את השם שלו, ולבקש מהאנשים לבוא לכאן היה בלתי אפשרי. אף אחד לא טס למדינה הזאת, היא נורא מסוכן, כבר קורה לנו מלחמות. אנחנו חברה בירושלים, אתם, מי פה עובד לא בתל אביב? כן, מילוץ זה, אנחנו חברה בירושלים, תמיד היינו חברה בירושלים, יש מכם שחושבים את החיסרון, אני מסתכל ויש לזה הרבה מאוד יתרונות, אני עובד 18 שנה במובילאיי, להגיע למצב שיש לך אנשים שנשארים, ומאמינים, ודוחפים, וזה אולי יותר עוזר אחרי שהבאת אותם עוזר ראשון. אני ירושלמי, אבל יש לנו המון עובדים בתל אביב. השוק תמיד היה price sensitive, תמיד צריך למכור בעולם שכל סנט נחשב, והיה לנו מאוד מאוד קשה להבין את זה, או להתייחס לגיטות עם זה. אבל אתה נלחם כל פעם, באים אליך ואומרים, פתחנו את הצ'יפ, מדדנו את הסיליקון, הוא שווה סנט וחצי, למה אתם מבקשים עשרות דולרים על הדבר הזה, ואתה צריך להילחם ולקבל איזושהי הכרה שיכול לדבר. בסוף אתה חי בעולם אמיתי, אתה לא יכול לעשות כל מה שאתה חולים עליו, אתה צריך לחיות במגבלות של סרופות, ובמגבלות של חימום, ויש לך שמש מרווחת על המצלמה, אסור לעשות טעויות, כל פרויקט חייב להיות מוצלח ואין OTA, המחיר לעדכון תוכנה ורכב הוא 150 יורו ליחידה. אחר כך מיליון יחידות, עשית פאק, זה 150 מיליון יורו, מי לוקח על זה אחריות? אתה מכר את המערכת, אתה לא יודע איפה יבדקו אותה, הם החליטו לנסוע על כביש חול, על שפת הים, ואדם כפור, כל דבר אפשרי, ואתה חייב לעבוד בכל מקום, אסור שאתה יכול לעשות, בכל מקום. זה משהו שנורא נורא קשה לחשוב ולדמיין איך השתמשו במערכת שלך. התחלנו לפתח, התעשייה אמרה, כן, אתם חייבים לעמוד במשרה. מישהו כבר שמע על משרה? יפה. אחד הדברים שאמרו לנו, אתם לא יכולים לעשות דיינמיק ממורי, הלוקיישן, אתה לא יכול לעשות ניו. ההנחה הייתה שכל התעשיית הרכב קודמים ב-C והכל סטטי. אפשר לשאול שאלה? כן. מה לגבי Unsupervised Learning? יש דבר כזה באוטומוטיב? יש אלמנטים כאלה, מוחות כאלה? Unsupervised Learning, יש על המערכת שלך. כן, כן, יש לנו, יש לנו Unsupervised Learning. זה מותר? אוטומוטיב מאפשר דברים כאלה? אם אתה מסוגל להראות שאתה מדקת בצורה מספיק טובה, אתה לא הולך לתשב בעולם אמיתי, מותר לך לעשות את זה. מותר, כאילו, אם אני נוסע תמיד כל יום באותו מסלול, אתה כאילו יכול לייצר איזשהו... אתה צריך להראות, לייצר מערכת שהיא מספיק טובה. אנחנו לא עמדנו במשרה, זה מה
למשל, ועשינו דיינמיק אלוקיישן, ושברנו את כל החוקים האפשריים, והם קיבלו את זה כי אמרנו להם, ככה זה יעבוד. אם אתם רוצים לשלם ולקנות מזיכרון שהוא גדול פי 8, כדי שאני אוכל לעשות סטטיק אלוקיישן לדיי, לנייט, לזה, להוא, ביחד, למרות שהם אף פעם לא קוראים במקביל, נכון? היינו צריכים להיות מאוד מאוד גולים. הגרמנים הסכימו כמה דבר אתם? גם הגרמנים, כן. היינו צריכים להבין איך מקבלים כסף בעולם שלא מוכן לשלם על תוכנה, כשרוב מה שאתה מפתח זה תוכנה, נכון? זה עשינו את זה קאפלים בצ'יפ, זה היה מאוד מאוד נכון. אתה מפתח בעולם שבו מצד אחד יכולים לבוא לך יצרן רכב מספרים של requirements, מצד שני אחד שבא ואין לו שום requirements, ואתה עדיין צריך להביא מוצר טוב ועובד בשניהם, לא לזה ולא לזה אתה מספק את כל הוויש שלו, ועדיין זה משהו טוב. ויש כאלה שנתנו unrealistic requirements, לאחרונה קיבלנו מישהו שאמר שהדיטקשן צריך להיות 100% או better. לסיכום, מצאנו את עצמנו מובילים איזושהי מהפכה נגד כל הסיכויים. מהפכה ש... מוסיפה טכנולוגיה לרכבים שמשנה את הגישה שבה יצרני רכב חושבים על רכבים גם בשלב של איזה מערכות הם יכולים לשים ברכבים וגם בשאלה של האם בסוף מנהלשים לבוא רכבים. שברנו את כל החוקים האפשריים בתעשייה בשביל להגיע למקום הזה, זה הצליח לנו. אנחנו משנים את העולם, אנחנו עושים משהו שהוא מטרה נאותה, ראויה, גדולה, בין אם זה העבודה שלנו ובין אם זה זה. היום מערכות, הסיבה שאני שמתי מערכות על וולבו שבולמות לפני ההתנגשות באותה רגל, גורם כזה שבוש פתחו רדאר שבולם לפני ההתנגשות באותה רגל, והם עברו 10 מיליון יחידות כאלה, ואנשים ניצלו בגלל זה. אני עדיין שמח מזה, חוץ מזה שהכל יהיה שלי. ויצרנו שוק חדש, ואני חושב שזה חלק מהמהפכה שאני מקווה משלב את כולכם. תודה רבה. כדי לתמוך במערכות אלה צריך הרבה דאטה וזה צריך לתפוס הרבה מקרי קצה. שאלה מאיזה, ממי אתם קובעים את הדאטה, מיצרניות הרכב, ומי את איזה גורמים, כדי לאמן את המודלים שלכם. סך כמו דאטה לבד, עבדנו בכל פרויקט על איסוף דאטה מסיב בשביל ולידציה, עשינו דברים שהם בשיתוף פעולה עם יצרניות הרכב, וגם אנחנו, יש לנו צי של אנשים שעושים לייבלינג. אוקיי, אז בעיקר מנהגים שלכם, כלומר, יצרניות הרכב לא מעלות בעצמם את הדאטה, כלומר, מנהגים... לא מרכבים של הפרודקט, כל הדאטה קולקשן שעשינו היה בשלבים של לפני שרכבים יצרו חושב. אוקיי. כן. שכנעת אותם, משקיעים להפסיק את החברה, בזכות הברנד שרחבתם אותם, בזכות NW, וולבו נגיד, או... הם הבינו את הפוטנציאל, היה לנו גם, בין השאר, מזל, ב-2007 גייסנו כסף לפני המשבר של 2008, זה עזר לנו להמשיך לתפקד בזמן שכל השוק נכנס להאטה. היה סקנדרי שיכולו לתת פה קצת ולקבל לראות את הכסף לפני. והיה לנו גם אינקאם, זה שלנו בברק אין, אני לא אומר שלנו... כן, אבל ברנינג'ייט היה עדיף. לא, ברנינג'ייט, לקראת הסוף היה ברנינג'ייט. בשנים האחרונות זה היינו ברנינג'ייט של מעט מאוד, כי היה לנו הכנסות די גדולות. איזה חוזר? לגבי המודלים, היום יש איזשהו, כאילו, העברה דיפלומית של מודלים עובר דרך, כלומר, לעשות איזושהי פרסונליזציה של מודלים, בתנאי מזג האוויר, הנהג, או שזה מודל, כלומר, מהרגע שהתקנתי את המערכת, הרשת קבועה, זה הכל טוב. אתה רוצה שהכל, עוד אצלנו, הכל פרודיקטיבי. למה רואה? כמו שהנהג רואה, יש וייפר, זה וייפר זה מבינים רגשם. מה שאת רואה, אנחנו נפלים על רואה.
כן? אז יש פיצות טבעונים, אז מישהו נתקן בפיצה פחות טעימה, תשאירו טבעונים. עזור את זה עכשיו.